שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקור. היום נדבר על משחק הזלדה החדש Echoes of Wisdom לנינטנדו סוויץ'. כשנינטנדו השיקה את The Legend of Zelda המקורי בשנת 1986, היא יצרה את אחת מהסדרות הטובות ביותר בגיימינג, אם לא הסדרה, ועל הדרך, את אחד הבלבולים הגדולים ביותר בתחום. לגיבור המשחק קוראים זלדה, נכון? בדרך כלל התשובה היא לא יבור גיימינג מצוי, זה לינק. תוציא את הראש שלך מ-Call of Duty פעם במנוול? Well, excuse me, princess. אבל הפעם, הטועים יצדקו. אחרי שפרינסס פיץ' קיבלה משחק משלה השנה, נינטנדו נתנה סוף סוף גם לזלדה האיקונית משחק מלא בכיכובה. נשים בצד כמה משחקים זניחים שאף אחד לא באמת שיחק, והתוצאה היא שילוב מענה של אולד סקול זלדה עם המשחקים החדשים. האם The Legend of Link, זלדה Echoes of Wisdom עומד בין המשחקים הטובים בסדרה? תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים, ובואו נתחיל. אף אחד לא ציפה למשחק זלדה חדש השנה, והעובדה הזאת בפני עצמה גורמת ל-Echoes of Wisdom להיות הפתעה משמחת. המשחק החדש מאת נינטנדו וסטודיו גרזו, החבר'ה מאחורי הרימק המעולה של Link's Awakening, שאגב היה הביקורת הראשונה שלי בגיימי, נראה ומרגיש כמו גרסה מודרנית של משחקי 2D זלדה קלאסיים, שזה כבר תענוג נוסטלגי מכל טוב. ומוסיף מספר פיצ'רים מעניינים שלוקחים את נוסחת זלדה הישנה והטובה קרוב יותר לסטייל הגיימפליי החופשי מעודד היצירתיות של Breath of the Wild ו-Tears of the Kingdom. במהלך עוד קרב מול גנון בדרכו להציל את הנסיכה, לינק נשאב לקרע בין ממדים היסטורי, וכעת על זלדה לקחת את המושכות ולהציל בעצמה את המצב. הטוויסט, זלדה, היא לא ממש בנויה ללחימה, בטח לא לסחוב חרב ומגן כבדים, פחות מתאים. ואם זה לא מספיק, אבי המלך היירול ויועציו הנאמנים נשאבו גם הם למימד העולם הקפוא והוחלפו בכפילים מרושעים שמיד הוציאו צו מעצר לנסיכה המסכנה. לשמחתנו, פייה בשם טריי מופיעה ומעניקה לנו מטה קסמים המאפשר לזלדה לייצר ולשלוט בשכפולים של כל אויב הנקרא בדרכה. מי צריך חרב כשאפשר לשלוח כמה מובלינים לעשות עבורנו את העבודה, רק שהשדרוגים לא מפסיקים פה. זלדה תלמד גם לשלוט בחפצים מרחוק, לייצר הדים של אובייקטים, ואפילו להיכנס למצב לחימה בו תוכל להשתמש בארסנל הנשקים של לינק ולהסב נזק רציני לאויבים, לזמן מוגבל. ברגע שיצאתי לעולם הגדול, הופתעתי מהדרכים השונות בהן Echoes משדרג את חוויית החקירה המוכרת. אם בעבר, שורה של עצים או סלעים הייתה מסמנת לי היכן לא ניתן לעבור, הפעם זלדה יכולה לייצר בחופשיות שולחנות או מעליות שיאפשרו לנו לנוע מעל כמעט כל מחסום שנראה. כשלמדתי לייצר הד של מיטה, גיליתי שהיא משמשת לא רק כרמפה, אלא גם כתחנת ריפוי זמינה וניידת. That's good stuff. במהלך המשחק נלמד לייצר עשרות רבות של Echoes שימושיים, שיהפכו את יכולות ההתניידות של זלדה לחצי פלטפורמר. קיימים מיקומים רבים במשחק המוצגים מזווית צידית כמו במריו, המתפקדים ממש כמו אתגרי פלטפורמינג, אותם נצלח בעזרת יכולות שונות שלמדנו, ופאזלים הניתנים לפתירה במגוון רב של דרכים, בהתאם ל-Echoes שלמדנו וליצירתיות שלנו בשימושם. מעבר ליכולות הדינמיות של זלדה, שאר המשחק ירגיש מאוד מאוד מוכר למעריצי הסדרה. מוזיקה מקסימה בתזמורת מעשירה את החוויה מתחילת המשחק עד סופו. יש פה עולם פתוח צבעוני עם המראה הפלסטיקי החביב מלינקס אווייקנינג, אותו נסרוק ביסודיות כשנחפש ריבי לב להרחבת מד הבריאות שלנו, וקריסטלי עוצמה לשדרוג יכולות הסורד פייטר של זלדה. יסודות בכל פיקסל ופיקסל של העולם הגדול הזה, אז תהפכו כל אבן בדרככם, תרתי משמע. ברחבי הממלכה ייפתחו קרעים לעולם הקפוא, אותם נוכל לחקור במטרה למצוא את חבריה העבודים של טריי, לסגור את הקרע ולחזק את כוחות האקו שלנו שיאפשרו לזמן מספר הדים גבוה יותר בו זמנית. וכמובן, זה לא היה משחק זלדה בלי הדאנג'נים. חוץ מ-Breath of the Wild שלא היו בו כמעט, אבל נניח לזה כרגע. ב-Echoes of Wisdom יש כמות מכובדת של דאנג'נים, שרובם ידרשו סיום קווסט שקשור לעמים השונים המתגוררים בהיירול, וסגירת ריפט לפני שתיפתח בפנינו גישה. בעוד שנהניתי מכל שנייה בטמפלים ובבוסים השונים, אני חייב להודות שגם הייתה לי תחושה חזקה של been there, done that.
תשמעו, אני מעריץ ענק של הסדרה הזאת, אז כואב לי להגיד את זה, אבל המבנה הקבוע בו נבקר בכפר של הזורה, הגורונים והגירודרו בדרך לטמפל הבא, מתחיל להגיש קצת מאוס. תמיד נעזור לבן של מנהיג הגורונים להיכנס לנעליו של אביו, הזורה תמיד מסוכסכים בינם לבין עצמם, והדקו תמיד תחמנים. אוקיי, מה הלאה? אם הייתה כתיבה או דמויות מעניינות, אז זו לא הייתה בעיה גדולה, אבל לצערי זה לא המקרה. הגיע הזמן שנינטנדו תכיר לנו כמה עמים ולוקיישנים חדשים כדי למנוע מהנוסחה המוצלחת להפוך הראשה. גם אזור הדמדומים הסגול בתוך הקראים, אליו נחזור שוב ושוב, לא נראה שונה מדברים שכבר ראינו בהמון משחקים אחרים. הדאנג'נים עצמם מענים כמובן, אבל לא מאתגרים או זכרים מספיק כדי לבלוט בין הדאנג'נים האיכותיים בסדרה. ואם כבר אנחנו בניט פיקינג, בואו נדבר על הקומבט. הקונספט של לפצות על חוסר יכולת הלחימה של זלדה עם הטריירוד ששולט בשכפולים הוא מגניב, אבל בפועל זה לוקח מידינו את השליטה. הרבה קרבות פשוט ישבתי בצד בזמן שהעדים שלי נלחמו באיטיות באויבים השונים, ודוגרי זה לא מרגש במיוחד. אם נינטנדו רוצים לעשות עוד משחקים בסגנון בהם הכוכבת היא זלדה, מתבקש שנשלוט ביצורים עצמם בזמן הקרבות, כדי שכל הסיפור ירגיש יותר מספק. העובדה שקיים בכלל סורד פייטר מוד מוכיחה שנינטנדו לא הרגישה שלשלוח אקוז להילחם עבורנו יהיה מספיק מעניין ומהיר, אבל בפועל זה גרם לי לסלוד מרגעים שלא יכלתי להשתמש בו, כי נגמרה לי האנרגיה שנדרשת להפעלתו. אולי היה עדיף שהיו מסירים לחלוטין את מוד הלחימה מהמשחק, ומשפרים את הקומבט של זלדה עצמה, כי מה שזה גרם לי זה להתגעגע לשלוט בלינק, ואני בטוח שזאת לא הייתה המטרה. יש פה פוטנציאל, אבל גם הרבה מה לשפר. ביקורת נוספת שיש לי היא שממשק בחירת האקוז, שבדומה לתפריט החפצים האינסופי מ-Breath ו-Tears, הופך להיות די מסורבל לשימוש עם הזמן, לאור העובדה שנלמד מעל 100 אקוז שונים. חלקם הגדול גם נהיים לא רלוונטיים כשנשיג גרסה יותר חזקה שלהם, אז חבל שנינטנדו לא סיפקה אופציה להכין לואוד-אוט משלנו, בו היינו יכולים לסדר את היכולות שלנו בצורה נגישה ונוחה. ולכנוח, נתקלתי גם בכמה באגים. הם היו די בקטנה ולא הפריעו להנאה שלי, אבל זה מראה נדיר במשחק של נינטנדו, והצביע על חוסר ליטוש קטן ולא אופייני לחברה. מה שפועל פה, ובגדול, זה השילוב של הקסם הקלאסי של זלדה עם המשחקים המודרניים. הידיעה שכל פינה בעולם הגדול והמפורט הזה מכילה אקו חדש שיפתח בפני יכולת שימושית, אופציה להתניידות ורטיקלית או כלי נוסף לפתרון פאזלים, גרמה לי לא לרצות להניח את השלט לרגע. זה באמת לא משנה אם אני שולט בזלדה או לינק. אלו הרגעים בגללם התאהבתי בסדרה מלכתחילה. לסיכום, מי היה מאמין שגם אחרי 7.5 שנים הסוויץ' ימשיך להפציץ? אני לא אקרא לאקוז אוף וויזדום שירת הברבור שלו, כי יש עוד משחקים שווים בדרך והסוויץ' 2 טרם מוכרז רשמית, אבל אין ספק שנינטנדו ממשיכה להפתיע. עם או בלי לינק, הזלדה החדש גרם לי להרגיש לגמרי בבית. אני אישית לא הרגשתי קשיים עם הפריים רייט, אבל מי שרגיש לזה אולי ירגיש אחרת, והגיימפליי משלב בצורות מעניינות בין הישן לחדש. האם זה בין הזלדות הכי טובות ever? בעיניי, לא ממש. יש פה קונספט חדש ומעולה עם הטריירוד, אבל כל מה שמסביב מהקווסטים לדאנג'נס, לעיצוב ואפילו לזלדה עצמה, גרם לי להרגיש שנינטנדו לא שברה את הראש בניסיונות לחדש. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom הוא משחק מעולה, אבל מול שאר הסדרה הוא לא כזה אגדי. הציון שלי ל-The Legend of Zelda Echoes of Wisdom 81. תודה רבה לנינטנדו ישראל וטור גיימינג על עותק הסקירה שהגיע מהמארז המפנק הזה. ועכשיו, תורכם זלדאיסטים. האם המשחק החדש נכנס לטופ 5 שלכם בסדרה? רוצים שנינטנדו ייתנו לזלדה עוד משחקים בסגנון? מה המשחק הבא שהייתם רוצים שיעשה לו ביקורת? כתבו לי בתגובות, וכמובן, תנו לייקנו לסרטון אם אהבתם, יירשמו לערוצים חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.